בביקור חוזר בכיכר החטופים פגשתי את קרן אור ארנרייך ואימה. נחשפתי לאופק האופטימי שלה ביום שאחרי. זה להיות איתם בכל מה שיכולים לעשות השתדלות בדברים הכי קטנים שאנחנו רק יכולים לחשוב עליהם. פשוט לשים כוונה ולראות ולדמיין אותם, איך הם שווים הביתה, איך זה מרגיש, איך הריח, איך הטעם, איך הכיכר נראית. אני מדמיינת את הכיכר הזאת מתחילת הדרך, כיכר השיבה שלה, אוקיי? ואני עושה פה אירוע, ובאירוע הזה יש סוכת שלום, שהיא בעצם 4 קצוות כמו בחופה, עם בד לבן, וכל האספלט הזה הופך להיות דשא, כמו דשא ירוק עם פרפרים ופרחים ענקיים נטועים בו, כמו בנובה, במסיבה. ואנחנו עומדים פה ושרים ורוקדים, לא משנה מאיזה דתי, לא דתי, הכל נחמנים עם די-ג'אים והכל, שרים פה במעגלי תפילה, שירה ותשבחות, ומחבקים את כולם ככה במעגלים ושרים ורוקדים שירה מהלב, שזה בעצם שירה שהיא מחוברת לנשמה, והכל, ואנחנו פשוט מחבקים אותם. לא יפרידו אותנו יותר, כי אנחנו אחד, אנחנו פשוט אחד, ואת הכוח הזה אנחנו גילינו ב7 לאוקטובר. אנחנו מגלים את הכוחות המדהימים שלנו כעם הרבה מאוד שנים.